ערב טוב, קהל נכבד, איזה כיף להגיע אליכם כאן לנתניה, הקהל הכי טוב בארץ, אמרתי לכם כבר? אנחנו שמחים, גאים ומתרגשים לנעול איתכם את הסדרה הכל כך מרגשת הזו שהתרגשה עלינו בשבועיים האחרונים. תזמור את ירושלים, מזרח ומערב. והיום, למרות שאני אומר את זה כל פעם, היום יש לנו קונצרט יוצא דופן במיוחד בשבילכם. אבל אמיתי, תמיד אני דובר אמת, הפעם במיוחד אני צודק. הגיעו אלינו, כפי שבוודאי שמתם לב, שישה אורחים הישר ממרוקו, שאנחנו כל כך שמחים שהם איתנו. למעשה, ותכף אני אציג אותם בשמות, הם איתנו כבר שבועיים, אז אנחנו מרגישים כאילו הם חלק מהתזמורת. אנחנו מוכנים שהם יישארו איתנו ושלא יחזרו לשום מקום, ושנמשיך ככה. אז בואו תעזרו להם להרגיש טוב, בסדר? ראשון, מנהל ההרכב ונגן אתר וחבר טוב, וגם מדבר עברית אגב. אנס נג'אר! אנס, שואלים מה אתה יודע בעברית. שלום. אתה מדבר, לא? קצת, הוא אמר. לידו נגן עוד, באמת אחד הטובים שאני שמעתי, תהיה לכם הערב הזכות להתענג על צילי העוד של פהד רונדה. הוא מחזיק שני סוגים של קמנג'ות, גם כינור וגם ויולה. תעשו מחיאות כפיים בבקשה לטארק אלחסוני. חברי היקר, שכבר הספקנו לעבוד ביחד בכל מיני הזדמנויות, ואני כל כך שמח שהפעם זה במסגרת התזמורת, הוא גם מנגן קמנג'ה והוא גם יפלי בשירתו. מחיאות כפיים לאנס בלהשמי. שני זמרים נפלאים יש איתנו גם הערב. הראשון, אדם שכל מילה שאני אגיד על הקול שלו מיותרת, כי אתם כבר תשמעו לבד, רשיד אל-עלמי. ולפי חוקי הנימוס הייתי אמור להציג אותה ראשונה. על אחת כמה וכמה שאצל המרוקאים זה חשוב במיוחד לכבד. אבל היא כבר יודעת שאני בעייתי, אז היא סולחת לי. מחיאות כפיים סוערות לדיאז ניבר. אנחנו נפתח בקטעים מתוך האלה האנדלוסית. האלה האנדלוסית, למעשה, המוזיקה הקלאסית של צפון אפריקה. מוזיקה שנוצרה בתור הזהב, בתקופה שבה יהודים ומוסלמים חיו ועבדו ויצרו ביחד מוזיקה בהרמוניה, בדיוק כפי שאנחנו עושים כאן על הבמה. מוזיקה מאוד מאוד מורכבת, מאוד מאוד ארוכה. למעשה המוזיקה כתובה בנובות, כלומר כמו סוויטות מוזיקליות, כמו יצירות מוזיקליות. כל אחת מ-24 הנובות הייתה מוקדשת לאחת משעות היממה. עזבו את זה שכל נובה בפני עצמה ערכה איזה 4 שעות, כן? אבל עקרונית היא מכוונת לשעה אחת משעות היממה. אנחנו כמובן לא נבצע לכם 4 שעות, אלא רק טעימות. נפתח בקטע מתוך קודם ג'דיד. תהנו. מכירים קודם ג'דיד, לא? בבהילו יצאנו מן... בסדר? תודה.
واحد لبو زيان جمال ابو سباني واحد لبو زيان جمال ابو سباني واحد لبو زيان عريف ومزعبان علاش يا معذب قلبي وعلاش فيا العدا والناس قم ترغى الله قم ترغى الله هذه ساعة هنية والحمد لله هذه ساعة هنية والحمد لله وكم يا عيني اهتري طنيا للالا
מכירים כשהולכים לשמוע בטהובן בקונצרט, יצירה שלא מכירים, ואז אחרי כמה זמן לא מבינים מה קורה, לאן זה. אז בפעם הבאה שמישהו אומר לכם שככה זה מוזיקה מערבית וככה זה מוזיקה מזרחית, תזכרו שגם במוזיקה מזרחית וגם במוזיקה צפון אפריקאית יש קלאסיקה. ומי שלא מכיר את זה, זה נשמע לו, רגע, מה? אבל מי שכן מכיר רואה את את הדרך שהמוזיקה הזו עושה, איך אתה מתחיל במקום אחד ואתה עולה ועולה ועולה ועולה. אז תנסו, מי מכם שמרגיש את זה, אני לא צריך לספר לו, מי שלא, תנסו להתחבר. ואם לא, אז לכו תשמעו בטהובן. אגב, אני אבוא איתכם, כן, בכיף, לא משהו נגד בטהובן, חס וחלילה. אנחנו לוקחים רגע אתנחתה, אם אנחנו כבר בבטהובן, ועוברים לקלאסיקה אלג'יראית, יא קלבי חלי אל-חל, דיאז ניבה, בבקשה. صبر على المنام
דיאז ניבר. אנחנו ממשיכים עם קטעים מתוך האלה האנדלוסית, בטהובן, כן? של מרוקו. אנחנו ממשיכים עם קטעים מתוך האלה האנדלוסית, נובת העושק, פתייחי של העושק. פתייחי זה המקצב, עושק זו הנובה. לכל נובה כזו יש כמה סריות של קטעים, כל אחד מהם במקצב אחר. אנחנו בחרנו לבצע לכם קטעים מתוך הפתייחי. תהנו. Come on, come on.
סיימנו עם הקלאסיקה. זה היה בשבילך. ומכאן ואילך מתחילה החגיגה. תהנו, נתניה. מכירים סלים הללי? שמעתם? כן? תכירו את רשיד אל העלמי, בבקשה.
أنسني ولا الزمان بما الأجواء يوافي طال اغترابي ولا يؤنسني ولا الزمان ولا الزمان وقد مليت بقلب لا يساعدني نفس الملوك وحالة المساء ما يعلمهم حد غير الله سبحانه ما يعلمهم حد غير الله سبحانه حبيب القلب قل لي وش كاتب غيني حبيب القلب قل لي وش كاتب غيني سيدي ملو تمام هذا السقي يا سيدي ملو تمام في مساكن فقليبي وانا حيران في مساكن فقليبي وانا حيران حبيب القلب قل لي وش كتبغيني حبيب القلب قل لي وش كتبغيني كتبغيني ولا لا كتبغيني ولا لا
يا سيدي كل مكان زاراني حبيبي يا سيدي كل مكان مجنون والمحبة صرت انا فرحان مجنون والمحبة صرت انا فرحان قولي واش كاتبغيني حبيب القلب قولي واش كاتبغيني حبيب القلب قل لي واش كاتبغيني كاتبغيني ولا لا كاتبغيني ولا لا كاتبغيني ولا لا كاتبغيني ولا لا كاتبغيني يا حبيب Thank you.
كريمتك ما نرجايا ويكون حبيبي قعد حدايا يا ربي لا كريمتك ما نرجايا ويكون حبيبي قعد حدايا ولما جاني انا نمشي له
بلادي سلموني عينك يا بنت بلادي سلموني عينك وزين اللي فيك قلبك ايوه وزين اللي فيك ودي بالك هذه بلادك انت محسود عليها
אנס בלהשמי. עד עכשיו נהנים, אני שם לב. לא, אני שואל שאלה בשביל שיהיה לי רגע לסדר את ה... כבר לא צעיר בכל זאת. לפתוח? אני אספר לך מה העניין. יש לנו סנדוויצ'ים בתזמורת, הבחור שעושה סנדוויצ'ים לתזמורת עושה סנדוויצ'ים מצוינים. הבעיה היחידה שלי, כן, כן. הבעיה היחידה שלי שאם אני אוכל סנדוויץ' לפני ההופעה אני לא יכול לסגור את המכנס הזה, אז אני... איפה היינו? זו הפעם האחרונה שאני מדבר הערב, ולפי מה שאני אומר זה סימן טוב. הכי חשובות וחשובים, כל אחת ואחד מחברי התזמורת הנפלאים האלה שאני אוהב כל כך, תזמורת ירושלים, מזרח ומערב, תודה רבה לחברת ההגברה והתאורה שלנו, צליל העמק, ולאיש הסאונד האחד והיחיד שלנו, אלדד תמיר, מזרח ומערב. רגע, בסוף, בסוף, בסוף. תודה, נשמה. רגע, נעשה את זה מסודר בסוף. אני אסמן לך מתי, ונעשה כאילו לא דיברנו על זה. בינינו, אה? תודה רבה. יש, יש, פשוט פחות טוב. תודה רבה, עצומה, ענקית, מכל הלב, לחברים הנפלאים האלה, שאנחנו מסיימים איתם עכשיו שבועיים, באמת יהיה לנו קשה להיפרד. באמיתי, בקטע גם מוזיקלי וגם חברי. אני רוצה, אני יודע שהייתם רק בקונצרט הערב, אבל אתם קהל כל כך טוב, תעזרו לי בבקשה, למחוא להם כפיים על כל השבועיים האלה שהם איתנו. לאנס, לפהד, לטרק, לאנס, לרשיד ולדיה. יושב פה בקהל איש חכם שאמר לי פעם שאסור לנו לטעות ולחשוב שקונצרטים כאלה יביאו את השלום, אבל אם היה לנו שלום, כמה קונצרטים כאלה היו לנו? יש לי פה יש לי פה גלויה כזו. קיבלתם כאלה בכניסה? איזה כיף שאמרתם כן למעקהל שלנו, אם אתם אומרים לא, עכשיו אנחנו מנהלים על זה דיון 40 דקות. פה מפורטת לכם כל העונה הנפלאה שהולכת להיפתח כאן, בהיכל התרבות היפהפה הזה בנתניה בנובמבר. אנחנו פותחים אותו כאן עם הג'יפסי קינגס ויהודה שוויקי, ממשיכים משם אל קונצרט עם שי צברי ואיווה, קרם התימנים, ממשיכים משם אל קונצרט מחווה לאשר מזרחי, משה לוק ויובל טייב, ומסיימים את העונה במחווה לפיירוז עם מירה עוואד ועמל שהין. בבקשה, עזרו לנו לעזור לכם, לעזור לנו לעזור לכם. מלאו את הפרטים שלכם ביציאה, אנחנו משם כבר נעשה את הכל. נשמח, נשמח, נשמח לראות אתכן ואותכם איתנו בעונה הקרובה, כי כמו שאני אומר לכם תמיד, ואתם יכולים לבדוק אותי, אני לא אומר את זה בשום מקום אחר, הקהל הכי טוב בארץ בנתניה, תודה רבה לכם, נתניה, תודה.
זהו, אמרנו תודה לכולם, נכון? כזה עוד לא קרה לי. אני רוצה להגיד תודה לתזמורת, לתום ולאורחים על ההזמנה. יושבים פה בקהל 26 כבדי ראייה עם מלווים שהוזמנו לערב הזה במיוחד. תודה רבה לכולכם. גמרנו לדבר. תהנו. תודה רבה לכם.
واللي طلبته كله قدامي الويلة في حياتي عدي الفرح مضمون عمري
واليوم لوينا يا أحلى من المرح واليوم لوينا يا أحلى إذا الفرح مغلوم عمري ما ننسى من المرح واليوم لوينا يا أحلى إذا الفرح علاش يا اللايم خلتني هايم بقى
لأنه ما حلاش وعلا
قلبي معي ما اخترت غيركم ولا رضيت سواكم في الهوى بدلا لو كان لو كان قلبي معي ما اخترت غيركم ولا رضيت سواكم في الهوى بدلا لكن ها هو غزلي ما ننساني
عيني